במאור פנים, קשורים לרחשי לב, וגומעים ברגליהם את שבילי הארץ. אב ובן, בן ואב, מתגעגעת כל כך, הדסה. כך כל יום, כמו עכשיו, נושאים אליכם עיניים. דורי וערן, דרישת שלום מכאן. ויום יבוא ולא תהיה עוד מלחמה, והארץ תשקוט מן הירי והאימה, וילדים ישחקו בשלווה כזאת בגנים מול שקיעת החמה, ורק אנחנו המדליקים כל כך הרבה נרות נשמה, נוכל לומר בבטחה אל מול הלהבה הדולקת. נוכל לומר בתוגה כזאת אשר תבוננו חונקת. בזכותם, בזכותם מת רעש הקרבות, בזכותם חי השקט. ב-1993 נכנס כוח צה"ל ללבנון. אנשי היחידה לסילוק פצצות, הגשש ומעטד רחל וסגן אביב פישר מפוצצים מטענים, וממשיכים כל העת בסריקת הוואדי. בשעה 7 נשמע פיצוץ. הגשש שהלך כ2 מטר מהאוויר מפעיל צמד מטענים שגורמים למותו המיידי של הגשש ולפציעות קשות אצל אבי. הרופא נועל סנגלי חבלה ורץ דרך האזור המבוקש על מנת לסייע לפצועים. תוך כדי טיפול נותן אבי לחובש הוראות היכן לשים לו חסם מורקים. אבי מפונה במסוק לרמב"ם תוך עצירה בדרך במוצב כדי לעצב את מצבו. בשעת הפינוי אבי הספיק למסור כמה ידיעות. הדבר הראשון שהוא מסר היה למפקד שלו, שהוא פעל לפי כל הכללים והנהלים. אז הוא מסר להוריו ואחיותיו שהוא אוהב אותם. לאחר מכן הוא דאג להגיד שהגשש עצר אותו לפני שעלה על המוקש. הדבר האחרון שהספיק לומר במסוק לרמב"ם היה שעל הוריו לנסות ולהמשיך לחייך. אבי השם ייקום דמו נפטר מפצעיו בג' באלול תשנ"ג, 20/8/1993, בשעה 3 לפנות בוקר. נתתי לו כל שאפשר לי לתת, שיר וחיוך ורגליים ירקות ויד נרדמת ולב מרטט. ומה אברך לך עוד? מה אברך לו במה יבורך, זה הילד האלם הרע. מה אברך לו במה יבורך,
בבני עקיבא. מתנדב במד"א מגיל צעיר. השאיר אחריו הורים ושתי אחיות, דליה וציפי. מתוך מכתב שנכתב על ידי אחותו של אבי. אבי, חשבתי כבר הרבה זמן אם לכתוב לספר או לא. הרי לכתוב לך דרך הספר ולהאמין שזה יגיע אליך, זה כמו להאמין שאני אחשוב עליך ואתה ישר תדע. ותאמין לי שעושים את זה בהרבה. אז הסיבה שבעצם כותבים זה להשאיר זכר לדורות מי היית, אבל אני בסך הכל האחות הקטנה. בסך הכל האחות הקטנה שהיית מציג לה כל הזמן. אני האחות הקטנה שתמיד היית אומר אחר כך, כי לא יכולת לספר כל מיני דברים לידי. ואני האחות הקטנה שתמיד ידעת מתי אני על הפנים וידעת איך להרגיע אותי. אתה לא נשקת אותנו משהו בסגנון, ורק בחתונה של דליה עשית לה טובה ונתת לה נשיקה מול המצלמה. אני הייתי האחות הקטנה שחיכתה לתורה. בחתונה שלי אתה תאלץ לתת לי נשיקה, אבל אתה לא תיתן לי אף פעם נשיקה בחתונה, ולא בגלל שלא אהבת להצטלם. הרי כל מי שהכיר אותך ידע פחות או יותר מי אתה, עם הבדיחות, הרגישות כלפי פנים והקשיחות כלפי חוץ, בעיקר כתב היד המזעזע שלך. זה שאני אספר עליך עוד לא ישנה את זה, אבל אני חושבת שעכשיו אנחנו יודעים יותר כמה אהבנו אותך, ושעכשיו אנחנו מתגעגעים לעקשנות, לציניות ולשטויות שלך. יופי אבי, אז באמת נקבחת בארון כמו שתמיד אמרת. מבחינתי רק דבר אחד טוב יצא מזה, שאתה כבר לא איתנו. מעכשיו אני כבר לא פוחדת למות. ציפי. מכתב שכתב אביו של אבי. העולם התהפך לי. כל שנותר לי הוא אהבה אינסופית בשבילך בני, אהבה שלא אקבל עליה תשובה לעולם. כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי וכי תמורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם, על בננה כי איננו. מנעי קולך מבכי בעינייך מדמעה, כי יש זכר לפעולתך נאום השם, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אבי, אני מאמין ויודע שיש זכר לפעולתך, ויש תקווה לאחריתך, אבל כשאתה שבת מארץ אויב, כשאתה בני שבת לגבולך, לא חזרת אלינו, אלא לקבר קר, ואני ממאן להנחם. אבא. הם באים מן הערים, מן השפלה, מן המדבר. הם באים, שמות, פנים, עיניים, ומתייצבים אל המסדר. הם באים בצעד גברי, חזקים ושזופים. הם יוצאים מתוך המטוסים המרוסקים, ומן הטנקים השרופים. הם קמים מאחורי הסלעים, מעבר לדיונות ומתוך תעלות הקשר. גיבורים כאריות, עזים כנמרים וקלים כנשרים. והם עוברים אחד אחד בשתי שורות של מלאכים, המאכילים אותם ממתקים ועונדים על צווארם פרחים, ואני מביט בהם והם כולם שמחים. אלה האחים שלי, אלה האחים. והמפקדים טופחים על שכם הטוראים, וטוראים לוחצים יד המפקדים, והם פורצים בשירה ומוחאים כפיים, ומקשיב להם בהתפעלות כל יושבי שמיים. והפגישה נמשכת יום ולילה, יום ולילה, כי חבורה שכזאת לא הייתה עוד למעלה. ואז פתאום שומעים הם קולות מוכרים בוכים, ומביטים הביתה אל אבא ואמא, אל הנשים, הילדים והאחים. ופניהם דוממות ועומדים נבוכים.
ואז מישהו מהם לוחש, סליחה, אבל היינו מוכרחים. ניצחנו בקרובות, וכעת אנחנו נחים. אלה האחים שלי, אלה האחים. וככה הם עומדים באור על פניהם, ורק הקדוש ברוך הוא לבדו עובר ביניהם, וכשדמעות בעיניו הוא מנשק את פצעיהם, והוא אומר בקול רוטט למלאכיו הלבנים, אלה הבנים שלי, אלה הבנים. בין חללי צה"ל ישנם לא מעטים מהעדה הדרוזית. ב9 באפריל 2008, כוח מיוחד של חטיבת גולני פעל בשטח הפלסטיני שבדרום רצועת עזה, סמוך למעבר כיסופים. במהלך הפעילות נתקל הכוח בחוליית מחבלים שפתחה לערכו בירי, כנראה מן המערב. הכוח חיסל את מחבלי החמאס. מאש המחבלים נהרג הלוחם סמל ראשון סייף ביסן, תושב הכפר הדרוזי ג'אג'ה בגליל המערבי, בן 21 בנופלו. סייף גדל בבית ציוני, שבו חונך לאהבת מולדת. אביו הוא ממנהיגי התנועה הציונית הדרוזית שבכפר ג'ל, וסבו היה מהמסייעים למפוטרי שיירת יחיעם במלחמת העצמאות. את הערכים שהוטמעו בו השכיל סייף לתעל למעשים, ובימי נערותו הצטרף לתנועת הנוער הציוני הדרוזי. כאן היה מן החניכים הפעילים, ועם הזמן הפך לרכז נוער בסניף. במסגרת זו נשלח לקורס מנהיגים צעירים, והיה למדריך שלח המחנך בני נוער על ערכי אהבת הארץ. כבן למשפחה שרבים מבניה היו לוחמים ומפקדים במערכת הביטחון, ראה סייף את השירות המשמעותי בצה"ל כמטרה וכיעד, ונערך נפשית ופיזית לקראת שירות קרבי ביחידה מובחרת. הוא עמד במרץ על שיפור כושרו הגופני, התאמן בריצות ארוכות וניסה להשפיע על חבריו ללכת בעקבותיו. איימן ידע שאחיו הקטן סייף נמצא בפעילות בעזה, אבל גם כשסייף לא ענה לטלפון הוא לא חשב שקרה הנורא מכול. אפילו כשהמפקד שלו קורא לו ומספר לו שאחיו נהרג, הוא מסרב. פצוע קשה, עמוד, תגיד, זה מה שקרה. בית האבלים ביישוב הדרוזי ג'ת מתקשים להקל את הטרגדיה. רק בשבת האחרונה היה סייף בבית, ישב עם כולם ודיבר כמו תמיד, בעיקר על הצבא. תמיד החברה היחידה שלו הייתי אצלו בבית, הוא היה אצלנו, היחידה הייתה הבית השני שלי. היו אנשים שמתגייסים חדשים, אז הוא כל הזמן אמר להם, תלכו, תהיו לוחמים, שפטו את המדינה, זאת גם מדינה שלנו, צריכים לשמור עליהם. הייתי כאן וטס מכאן, אבל נהיה מאוחר. הכל נראה שלא, אבל לפני מרגיש מוזר, זה לא אותו הדבר. ואם לומר את האמת, אני לא מפסיק להתחרט על מה שקרה. השיר הזה כתב אותו גל, זכרו של סייף. הזכרתי בקטע שירדתי פעם לשדה תעופה ב3 בלילה, והיום חורפי גשם ממש סוער, לפני שנה וחצי. ובעליות כאן לכפר אני רואה חייל עם גלב שחור, מכשיר קשר, ישר בציוד איזה 60 קילו. היא עשתה לי באותו לילה, עשתה לי תורמוס של תה, אני עצרתי. בדיוק בעליות לכפר למטה, אני אז עוצר, אני פותח את החלון, כולי מתרטב מגשם. אני אומר חייל, אני יכול להציע לך כוס תה? הוא אומר לי לא, אני מבקש ממך, תעזוב את המקום. אמרתי לו חייל, אני גם הייתי חייל, אם מישהו מציע לי, קח כוס תה, שום דבר, אז אני מבקש ממך לעזוב את המקום. נסעתי 100 מטר, אמרתי לו מוותר, אני חייב לתת לחייל הזה כוס תה. שמתי רוורס, חזרתי, פתחתי את החלון עוד פעם, אני אומר לו, אפשר להציע לך כוס תה? הוא אומר לי את הגלב, זה היה סייף. זה היה. הוא אומר לי, אבא, יש לך 30 שניות לעזוב את המקום או שאני אראה לך בגלגלים. אבל אתה עושה את כך כוסי. הוא אומר לי, אבא, תעזוב את המקום מיד. אני באותו רגע המשכתי לנסוע, כי אני יודע מי הוא. הוא לא ייקח ממני כוסי.
אבל כל הדרך עד הזה טובה, אני חשבתי, אמרתי, תשמע, הוא בדרך הטובה. אם הוא לא נשבר ולקח כוס תה ממני, במצב של קור וגשם, ולא לקח מאבא שלו כוס תה, הוא בדרך הטובה. הוא לא נשבר. וזה אולי, המקרה הזה מסמל את האופי שלו, את החוסן שיש לו. לפני כחודשיים שלחנו מכתב להוריו של סייף וסיפרנו להם על טקס יום הזיכרון שבו יוזכר. לפני כחודשיים שלחנו מכתב להוריו של סייף וסיפרנו להם על טקס יום הזיכרון שבו יוזכר גם בנם. הם שלחו לנו מכתב ואף התקשרו בשיחת טלפון מאוד מרגשת להגיד תודה על שאנחנו זוכרים אותו. נקרא את המכתב שקיבלנו. לכבוד ריקי איתם לכל התלמידים. אנחנו מאוד מעריכים ומוקירים את מה שאתם עושים לזכר בננו האהוב סייף, זיכרונו לברכה. מאוד ריגשתם אותנו במכתב ששלחתם לנו. סייף ז"ל היה בננו האהוב. הוא אהב מאוד את החיים, היה לו חיוך מקסים ותמיד הוא שידר אווירה כיפית בבית. גם כשהיינו במצב קשה הוא היה מספר משהו ואז כל הבית היה נכנס לאווירה טובה. סייף אהב מאוד את הים, גלש הרבה ואהב לשחות. אהב ספורט ושיחק בנוער של בית"ר מעלות. הוא היה רכז הנוער הציוני הדרוזי בכפר ועבר קורס מנהיגות מטעם הסוכנות היהודית בקריית מוריה בירושלים. אהב מאוד לעזור לזולת ובעיקר אהב לטייל בכל רחבי הארץ. טיול משפחתי האחרון היינו בשמורת דלדן ועשינו מסלול הליכה. רועי קליין היה הדמות שהריץ והייתה לו מודל לחיקוי. בשבילנו העובדה שאתם זוכרים את סייף ומדברים עליו זו נחמה גדולה שעוזרת קצת להמשיך את החיים. אבל זה מאוד קשה ואנחנו מתגעגעים אליו מאוד. הוא חסר לכולם. אנחנו מתפללים כל הזמן שאלוהים ישמור על כל חיילי צה"ל. בכבוד רב ובערכה, רמזי בן נהיל. אנו ממשיכים לבנות את המדינה, להכות בשורש, לבסס את ערכיה, ובמקביל להגן עליה. בכל העת יש מי שרוצה לפגוע, יש מי שרוצה לשבש מערכות חיים. גל הטרור הרצחני הורג ופוצע משפחות שלמות. מה לקחת? קצת שנה? חגיגים למה מעצים בבוקר. וואי, כמה מבינה, אני שלי לחוצה פה אומרת לי, אל תצאי, רצה בכלל שאני ככה קדים לי את החתונה של דודה שלי. איפה כשאני נחלט. המורה אמרה שאנחנו יוצאים בבוקר לצפת לבית ספר. יש לנו קצת, את הצד הקרוב. אז אני מעלה שאנחנו נהנים ומתקדים. תגידי, נאנה, קוראים לו בה? כן, בוא נתן. יום ראשון, 13 במאי 1974, בשעה 10 בערב חדרו לישראל מאזור זרעית שבגבול הצפון 3 מחבלים. על הכביש בדרך למעלות הם תקפו טנדר שהסיע פועלות, ואחת מהן נהרגה. הודעה על הפיגוע נמסרה למשטרה ולפיקוד צפון. חוליות הצבא סרקו את הסביבה, אך לא איתרו את המחבלים. בבוקר יום שני יצאו 102 תלמידים מכיתות ט' וד' בבית הספר הממלכתי-דתי בצפת לטיול שנתי. בשעה 5 אחר הצהריים הגיעו המטיילים למעלות והתארגנו ללינה בבית הספר נתיב מאיר. הבנים התארגנו ללינה בפרוזדור הקומה הראשונה והבנות בפרוזדור הקומה השנייה. ב-3:30 לפנות בוקר נכנסו 3 המחבלים לבית מספר 134 בעיירה מעלות. הם התגלו במזל כהן בת ה-35 שהחזיקה בבנה אלי בן 4 ורצחו אותה. מיד אחר כך רצחו את האב יוסף בן 45 ופצעו את הבת. רק התינוק החירש שילם יצחק שהיה בן 1.5 שנה לא הרגיש ולכן גם לא נפגע. המחבלים יצאו מהבניין לכיוון בית הספר נתיב מאיר. הם חשבו לחכות את התלמידים שיגיעו בבוקר. הם לא ידעו שבאותו הזמן דנים במקום יותר מ100 תלמידים.
המורה וקנין טיפס במדרגות שהוא צועק, מחבלים, כל מי שיכול שיברח. רוב התלמידים חשבו שזאת מתיחה, אבל הבינו מה קורה ברגע שנשמעו קולות ירי. מספר תלמידים ומלווים הספיקו לברוח נגד קבוצה מחלון אחת הכיתות. המחבלים ריכזו את כל התלמידים בכיתה אחת והטילו אותם את חדר מדרגות במסדרון. הדרישה שלהם הייתה שחרור 20 מחבלים מבוקשים והטסתם לדמשק. שעת הגג נקבעה ל6, ולא הם יבצעו את בית הספר הישבר. במהלך הבוקר הוצאו למעלות מסוקי יסור עשרות לוחמים בסיירת גולחן. יעקב קבלה מכיתה י"א, נער שקט ומופנם, אשר בשעות השבי הקשות התגלו בו כוחות נפש יוצא דופן. הוא הרגיע את חבריו והעז לבוא בדרישות למחבלים. דאג לאספקת מים ומזון לכיתה, ואף דיבר במגפון עם אנשי השב"כ. בשעה 11 החל טקס נוראי. מדי חצי שעה נבחרו 5 תלמידים אשר הועמדו בשורה מול חלון הכיתה. נופפו לשלום ומאחוריהם נורה צרור יריות לכיוון הרצפה. בשעה 2 שודרה ברדיו הידיעה שממשלת ישראל החליטה להיכנע לדרישה לשחרור האסירים. ידיעה אשר שמחה את המחבלים ואת בני הערובה. התלמידים אף מחאו כפיים, כאשר ראו את המחבלים מנתקים את פקידי ההשעיה והמטענים, אשר הוטמנו בכיתה ובגופה.